על כל דלת שנסגרת נפתחת דלת אחרת, או חלון, או מרפסת, או אינני יודעת מה. ועל כל התנתקות יש התחברות, ואני אישית נותקתי מביתי אשר בנקבים דרום. אמרתי, אמצא לי מקום אחר להתחבר אליו ולהכות בו שורשים, ולמה הדבר דומה? לחלקת אדמה קטנה שזועקת ליהודי שיבוא ויגאל אותה. ואיפה אחפש אם לא בתל אביב? בתל אביב. היכן אני יכולה להשיג מקום ללון בו, מקום לגור בו, דירה, אם מחפשת אני חדשה, אני בעיר? עיתון. שלום, צדיקות לך ולילדייך, מתקשרת אני בקשר לדירה ברחוב ירמיהו. כן. ירמיהו, איזה מספר אם אפשר? 36, ולמדבב כמניין הצדיקים הנסתרים, שזה אומר ודאי שכל השכנים הם צדיקים גמורים. לא ממש. ואם אפשר רק שאלה, מדוע מתגוררת את דווקא ברחוב ירמיהו על פני ישעיהו ודוד המלך? כמובן לא בכפייה, רק אם רוצת, ונטל יומך אינו עלייך ויכולה את בעיתותייך בידייך. למה הכוונה כאשר כתוב בהזדמנות? בהזדמנות, הרי כל יום הוא הזדמנות לשבח ולפאר ולרומם ולקלס את בורא עולם ואמרו אמן. לא בכפייה. שלום לך ולמשרדיך ולדירות אשר בשעריך. ראשית, אני רואה שכתוב כאן קוף. למה הכוונה? קלי קלות, קרובים, קשה. קומת קרקע. קומת קרקע? נכון. למה הכוונה פינוי גמיש? שלא יאמר לי שהפינוי גמיש. הפינוי הוא קשה וכבד. הוא יכול לצאת תוך חודש, חודשיים. והנסיגה שלו מהדירה, נסיגה מלאה? כלומר, לא משאיר אחריו שולחן או כיסא או שרפרף או אלוגן או מיקרופון או רדיו טייפ או DVD או וידאו. שום דבר. 4 כיוונים? 4 כיווני ירי, זה לא מסוכן? לא כדאי לקבוע כיוון אחד שאליו יורים כולם. דירות עם 2 כיווני אוויר, מה יש בשני הכיוונים האחרים? קירות. מה שמך? נחמה בת יפונה. אתה יכול לקרוא לי חום מלא. אני צריכה לבדוק שיש טפח בין התקרה למשקוף, שאם לא כן אתה תלך לגן חיות וינשך אותך קוף. אני רק אבדוק ברשותך אם יש טק פרסה בין הקיר הזה לבין הקיר שם. טק. יפה, מתוקתק. הנאה אדירה בעיניי, נאה. הנאה מטבח, אך אינו מרווח. אם כן, נשאר. $550 אתן לך, ושיהיה לנו בשעה טובה ומוצלח. $550 חודש בחודשו. חודש בחודשו, כל חודש? כל חודש 550. קונה אני את הדירה כל חודש בחודשו מחדש? לא קונה, מזכירה. כלומר, משלמת $550, והדירה כלל אינה שלי, ולא אוכל להוריש אותה לבניי ובני בניי ולגרים אשר בשעריי. והרי אצלנו בנקבים דרום הייתי מקבלת קרוון ובור ניקוז ומקבלת $550 וחיילים וליווי ואבטש וחנייה בשפע, ופה בשביל $550 מקבלת אני כלום. רק דירה. אם כן, בטל ומבוטל. לא אוכל אני חתולה יפהפייה להישאר עם קוקיה, כל היום מפקירה את בניה. צריכה אני דירה שתשלומיה זולים. שלום ותודה לך ולדירותיך אשר באמתחותיך. לא ייתכן מצב שבו לאישה יהודייה אין מקום להניח את ראשה היהודי בארץ ישראל. לא יקום ולא יהיה. אחזור בתוכנית הבאה והמשיך לחפש ומצוא אמצע.